היי, מה קורה אנשים? קוראים לי אדם הרפז. אני אסביר לכם קצת משהו על הסדרה מפלט למאסטר. בגלל השעות שאני משחק, כמו שאתם רואים, 5 בבוקר, יש לי פה איזה רצף כזה של הפסדים. אני אראה לכם גם את התמונות ואני אסביר לכם בדיוק מה הקטע. דימה, אני אראה לכם את זה עכשיו וזהו. כמו שאתם רואים פה, הולך לי מצוין. יש לי רצף ניצחונות יפה. אני אקפוץ ישר לתמונות. אוקיי, בואו אני אראה לכם למשל למה אני לא משדר משחקים מסוימים, בין אם ניצחתי בקלות או הפסדתי בקלות, זה לא משנה, ולמה זה קצת יותר קשה להגיע לרמה כזאת של מאסטר. זה בגלל השעות שאני משחק וזה יותר מדי רנדומלי באנשים. אני רוצה להראות לכם פה תמונות מהמשחק האחרון. משום מה זה פתח לי את זה בצד השני, במסך השני. אני שיחקתי כלטוזד, מתתי פעמיים בסוף המשחק. אני רוצה שתראו את הבחור הזה. הוא היה טוקסי כל המשחק, כל המשחק הוא אמר שהפסדנו. אני אראה לכם פה תמונה אחרי תמונה, פה עוד הרביצו לנו לקור, פה עדיין לא מתתי. תראו את ההפרש בהילינג. הספורט שלהם ריפה פי 3 וזה... עזבו, זה לא עניין של רמות, זה עניין שהוא היה טוקסי כל הזמן. כמו שאתם רואים, רציתי להראות את זה, תראו. תראו מה לקח. מצד אחד הוא בנה מנה, מצד שני הוא לוקח לראות אנשים בלתי נראים? מה? למה? מי יש בלתי נראים? עזבו את זה, הוא גם לא השתמש בזה, ואז ששאלתי אותו למה לא לקחת את הריפוי, הוא אומר ריפוי שזה לא עובד, והוא לא צריך דמג'. לא יודע מה. פה לא לוקחים את זה עם הבנייה הזאת, התפוצץ העולם, לוקחים את זה עם משהו אחר לגמרי, אבל לא משנה, פה אמור לקחת E. נלך איתכם עוד קצת אחורה, תראו. אנחנו בדיוק אותו רמה, הוא התאבד שמה, הקרזים שלנו התאבד שמה פעמיים, ועדיין יש לו חצי היל. והוא אומר, it's over, it's כאילו, it's lost, anyway, וזה משחק כזה חשבתי לא להראות לכם, אבל אני רוצה להסביר לכם בכל מקרה איפה כל המשחקים נעלמו, כאילו שלא תחשבו שפספסתם איזה משהו, או שדברים אני לא משדר, והוא פשוט החליט שזה נגמר, בלי סיבה באמת, מה זה, 4 דקות משחק, אנחנו אותו רמה, והוא לא רצה לרפות אותנו אחר כך והטריל, בואו אני אחזור עוד אחורה, כמו שאתם רואים אני מדווח פה על לא מעט אנשים. זה עוד משחק, מתתי בלי סוף פעמים, 20 היל מול 60, לא היה לנו קבוצה, אוטר, אם אתם שמים לב משהו מוזר באוטר, יש לו הכי הרבה סיג' דמג', יש לו הכי הרבה אקספי, אתם יודעים למה? עוד שנייה תראו, הוא ירד על כולנו, והוא נשאר פה בליין, פה זה מה שהוא היה עושה, בזמן שתוקפים לנו את הקור, הוא החליט בערך אחרי 2 דקות מהמשחק, הוא אמר גם הפסדנו וכאלה וכאילו אנשים שאני מקבל משחק אחרי משחק אחרי משחק. פה גם לא שידרתי את זה מסיבה אחת מאוד פשוטה, הקבוצה שלהם הייתה גרועה מאוד, גרועה מאוד. אני לא יודע, כאילו אתם רואים את הכלים שיש לי? אני הרגתי פעמיים את סוניה לבד בליין, לבד, אני דיאבלו, סוניה אמורה לפרק אותי תחילת משחק, לא יודע מה, אבל אמרתי טעות וכאלה. זה כאילו אחד מהניצחונות, סתם להראות בזה. טוב, יש פה בטח תמונות שהן לא קשורות כל כך, אבל זה גם אחד מהמשחקים ששיחקנו. הייתי בחירה האחרונה, נאלצתי לקחת את ברייטווין בתור ספורט, כמו שאתם רואים, הראיתי לכם פה את הסדר. הבחור הזה שהוא פה כביכול הלידר, הוא טרול לגמרי, דיווחתי עליו לפני זה, כמו שאתם רואים, תראו. תראה, don't need Sylvana here, please, take a front line, Sylvana is a useless here, toxic מטורף כאילו. והם עדיין ממשיכים להאשים אותה, on this map she is a useless, but I can't shot purple, בלה בלה בלה, סוף המשחק, אני לא יודע אם היה לי פה את התמונה של זה. כן, הוא עשה קצת יותר damage ממנה, אבל הוא מת פי 2 יותר ממנה, וכל המשחק כאילו עשה לה רק טרור. ככה פשוט, וקיבלתי את אותו בן אדם כמה פעמים. מה זה? לא, זה משחק אחר, זה גם, זה דברים כאילו לא קשורים, זה לטים ליג, זה לא אמור לעניין אתכם. מה רציתי עוד להראות? הנה עוד פה, תראו את הפיקים שלנו, תראו. אני שאלתי גם לפני זה אם מישהו רוצה ספורט, גולדן הראה כביכול שהוא רוצה ספורט, בסוף הוא לקח גולדן, וככה זה היה. היה לנו נובה, מישהו מה זה הפסיק לזוז לי, היה לנו נובה לספיק. כמעט ניצחנו את המשחק הזה, אבל נובה הזאת הייתה איומה, אני לא יודע איפה התמונות של זה. אני מצלם פה גם דברים לא קשורים לכלום. זה עוד משחק, קיצר, רציתי להראות לכם פחות או יותר את זה, אני שנייה אחזור למשחק עצמו. אוקיי, אני אמשיך לפה, אני אנסה כמה שפחות לחפור, אני רק רציתי להסביר לכם את המצב הזה.
יופי, טוב שזה לא עשה את הטוגונג הזה יותר חזק, את הצפצוף הזה, אני לא משנה מחשב אידיוט. אני שמתי את הפלאפון על שקט בשביל שלא יתריע לי בוואטסאפ, אז הוואטסאפ במחשב יתריע לי. לא חשוב שטויות. קל תוזד, הסברתי לכם פה עם לוסיו, אני אסביר לכם את זה בדיוק. היה לנו פה את קרומי שזרקה זין כל המשחק. מה שבעצם קרה, אנחנו שילמנו פעמיים. שילמנו פעם ראשונה, הגענו לרמה 10, הרגנו אותם, לקחנו להם את הקמפים, שילמנו פעם שנייה. הם לא היה להם ג'בים, הם הפסידו את הכל. כמעט שברנו להם קיפ. בפעם השנייה שברנו 3 פורטים וכמעט הקיפ העליון. ואז קרומי החליטה שבגלל שהיא מתה מסיבה לא ידועה כל כך, לא יודע איפה היא באמת הייתה. אני עשיתי בי, לא היה לי מנה, ראיתי את החבר'ה שלנו עושים את הקמפ למטה, את הקמפ של הגדול. היא מתה, החליטה להיות טוקסיק, אנשים התחילו לאבד ריכוז, היא לא עשה גם ככה את העבודה שלה, למורדן אפילו היה יותר דמג' ממנה, והיה משחק נוראי. פה בדיוק אותו דבר, רק הפוך. פה הקבוצה השנייה, אני לא, באמת לא יודע מה הם עשו. וזה פשוט משחקים מגילים. משחקים כאילו שאי אפשר אפילו להסתכל עליהם, בוא נגיד ככה. זה סתם, אתם רואים כאילו, אתם בטח מכירים את כל המשחקים האלה שמישהו מעצבן אתכם. אז הסילבנה מהקבוצה השנייה בהתחלה הייתה עוד בסדר, אבל אחרי שסגנו את הליין הראשון היא פשוט לא התייחסה למשחק, כאילו היא ממש שיחקה גרוע על הפנים. פה, אני יכול לעבור משחק משחק, אבל זה לא הפואנטה, לא באתי לחפור לכם, רציתי להסביר לכם מה אני מקליט ומה אני לא מקליט. הנה זה שראיתם מקודם שסיימנו משחק שהיינו רמה 13 והם היו 10. בגלל הסוני הנוראית שלהם. וזה ככה, פשוט ככה, משחק אחרי משחק, זה כאילו... עזבו את הטים ליגים ואת כל השטויות האלה. מה באתי להגיד? עוד... קיצר, זהו, כל השאר זה טים ליגים, זה קסטומים. זה נראה לי, אני העליתי אחד במשחקים האלה. אבל בטח, לא יודע. וכרגע רביט משהו יושב לי על הראש למחוק את אחד מהם, אני אבדוק בדיוק מה הוא רוצה. ראיתי רק איזו הודעה אחת מה זה, והוא ממשיך נראה לי לשלוח הודעות כי הפלאפון שלי מעבב. מה רציתי להגיד? הנה, משל פה, שהתעצבנתי, אתם רואים פה את השלושה הפסדים האלה? אני יכול להסביר לכם אחד אחרי השני מה זה. פה שיחקנו, היה לנו את הבחור הזה, שהוא היה אנזו, והוא לא ידע לשחק. הוא מתחילת המשחק, עד סוף המשחק, הרס אותו לגמרי, לא עשה דמג', לא עשה כלום, כאילו, כולם היו להם יותר דמג', עשה פיד מטורף וכל זה. ודיווחנו עליו, הוא לא סתם את הפה ודיווחנו עליו. משחק אחרי זה, הוא היה לספיק, זה שראיתי לכם בתמונה, והוא בחר נובה. כמו שאתם רואים, אין לנו ספורט. אני בתור גנג'י, כמה שאני טוב איתו, יש גבול לכמה קרי שאפשר לעשות, כי הוא גם נובה גרוע. אז הפסדנו פה. אז משחק אחרי זה אני החלטתי לעשות אותו דבר. אני הייתי לספיק, הוא היה הפעם הזאת סילבנה, ולקחתי מורקי ופשוט יצאתי מהמשחק. יצאתי, סגרתי כאילו את המשחק, חזרתי אחרי איזה 10 דקות, ראיתי עוד מעט הם מנצחים, סתם נתתי להם לנצח, זה כאילו דברים שלא מעניינים, אבל הסברתי לכם כאילו למה לא שידרתי את זה, כי זה ייראה מעצבן כאילו כל הדברים האלה. זה למה הרבה פעמים אני גם לא עולה גבוה, בגלל שאני מתעצבן כל כך על אנשים מסוימים שאני נוקם בהם. לא יכול להיות שמישהו מפסיד לי משחק אחד ומקלל אותנו כל המשחק, ומשחק אחרי זה נקבל אותו שוב ויעשה את זה עוד פעם. אז אין לי סיבה לסחוב את הבן אדם הזה, פשוט אין לי סיבה בכלל. אני ממשיך את הרצף משחקים, אני אגיע עד לפה, או שאני אגיע לפלט אחד, ואני אמשיך משם כבר את הקפיצה של המשחקים, אני מאמין. יאללה, ביי ביי.